5 בינואר 2009. שמר יעבור לדון. מי שמר? זום? התקדל והתקדש שמי רבה בעלמא דברה חירותי והמליך מלכותי ויצמח רוקני ויקרב משיחי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שוויה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. מה יעבור לנו?